אנחנו מתחילים בעזר השם יתברך, חומש חדש, חומש דברים. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, בערבה, מול סוף, בין פרן, בין תופל ולבן וחצרות ודי זהב. חז"ל אומרים לנו, מה זה אלה הדברים? אם נעשה בגימטריה אלה, נקבל 36. א' זה 1, ל' זה 30, ה' זה 5, יחד יש לנו 36. נוסיף דברים, מיעוט רבים 2, זה 38. הדברים, תוסיף עוד 1, 39. מה זה ה-39? אומרים לנו במדרש, לימד אותם הלכות שבת, כנגד 39 מלאכות של שבת. למה דווקא פה ולמה בדבר הזה? אלא, יש לנו פה יסוד חשוב לכל יהודי ויהודי. שבת זה יום מיוחד, זה יום שונה מכל הימים. אנחנו לא עושים מלאכה כמו שאר הימים, אנחנו מתלבשים בבגדים יפים, מעבר לשאר הימים, יותר יפים, יותר מכובדים, אבל גם אומרים לנו חז"ל, נמצוא חפצך ודבר דבר. שלא יהיה דיבורך בשבת כדיבורך בחול. דיבור של שבת צריך להיות דיבור מיוחד. דיבור שבו אדם לא יגיד דברים של חול. לא ידבר על עסקים, לא ידבר על דברים שאינם מעניין השבת. פה בא משה ואומר, לא רק בשבת, אדם צריך שיהיה לו דיבור נקי, דיבור יפה. שאנשים חושבים שככל שהוא ידבר לא יפה, ככה יאהבו אותו יותר, ככה יחשבו שהוא גבר. זה לא נכון. זה כלפי חוץ. כלפי חוץ, אולי אנשים יראו כאילו שהם צוחקים מהדברים שלו. אבל כלפי פנים, את מי יעריכו? מי שהדיבור שלו שקול, מי שהדיבור שלו נעים. את אותו אחד שמספר כל היום בדיחות וצוחק כל הזמן ויש לו דיבור לא תמיד מכובד, זה כלפי חוץ אולי. קצת יצחקו מהבדיחות שלו ויגידו לו דברים כאלה ככה שנראים לו מחמיאים, אז כלפי פנים ידע שיזלזלו בו. לכן אדם שרוצה לדעת מה זה דיבור נכון, תסתכל בדיבור של שבת. אתה נזהר מלדבר דברים לא טובים. אתה מדבר דברים שקשורים לשבת בלבד, לא עסקים, לא דברים אחרים. יום יום אתה יכול לדבר עסקים, אבל גם כוח הדיבור הוא עצום. חז"ל אומרים לנו, ברית כרותה לשפתיים. כשאתה מדבר משהו, בפרט יהודי, יש לו כוח עצום לדיבור שלו. היה איזה בחור ישיבה שהיה כל הזמן נוהג לצחוק עם החברים שלו. היה אומר להם תמיד, אתם הדתיים. הוא היה בעצמו חרדי. אבל תמיד אומר להם, אתם הדתיים. כל דבר שעושים, אומר להם, נו, אתם רואים, אתם הדתיים. אמר זה בצחוק. ראש ישיבה אמר לו, תראה, אתה אומר אולי את זה בצחוק, אבל ברית כרותה לשפתיים. תדע לך שאתה אומר אתם הדתיים, זה ישפיע גם עליך בסופו של דבר. הוא היה תלמיד מצטיין, אבל אחר כמה זמן יצא לתרבות רעה. זהו, עזב את הדת, חזר בשאלה, עזב את כל מה שהיה לומד בישיבה, הפך להיות בחור חילוני לגמרי, בלי כיפה, בלי שום דבר. למה? אתם הדתיים. הכוח של הדיבור, כוח עצום. אדם צריך לדעת. אין לנו ביטחון לשום דבר. אין לנו שום הבטחה שאדם ימשיך בדרך עד איזה זקנה ושבע טובה. חז"ל אומרים לנו, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. אם אדם חושב שהוא חזק ואותו אף אחד לא יזיז, תדע לך, זה טעות. אנחנו כולנו מכירים את הסיפור על אותו יוחנן כהן גדול. ש80 שנה היה בכהונה גדולה, בסופו של דבר מה? הפך להיות צדוקי. 80 שנה זה לא סתם, זה אדם. 80 שנה כל יום כיפור נכנס לקודש הקודשים. כל יום כיפור יוצא מקודש הקודשים. מה הכוח שלו? הכוח שלו שבסופו של דבר הצליח לעמוד 80 שנה. אבל בסופו של דבר מה קרה? הפך להיות צדוקי. אדם לא צריך להאמין בעצמו. אדם צריך לדעת. הקדוש ברוך הוא נתן לך אפשרות, אתה צריך לנצל אותה. אבל תמיד להיות חושש שמא בסופו של דבר לא תעמוד בדברים האלה. אל תאמין בעצמך עד יום מותך. חז"ל אומרים, למשל למה הדבר דומה? אדם שיש לו כד על הראש. חז"ל אומרים, לעולם יהיו בגדיך לבנים,
ושמן על ראשך לא יחסר. למשל, אדם שיש לו בגדים לבנים, יפים, נקיים, ועכשיו יש לו איזה כד של שמן על הראש שלו. הוא הולך איתו עם הכד שמן הזה. כמה הוא נזהר. כל תזוזה קטנה, השמן יישפך לו על הבגדים, ילכלך אותו. זאת אומרת, ככה האדם צריך כל הזמן להיות זהיר, לחשוב. לכן בא אור החיים הקדוש ואומר, כל הדברים שאשר אמר משה פה, פרשה שלנו, כל אלה הם יסודות איך האדם מתנהג בדרך השם יתברך. איך האדם צריך להתנהג? אדם צריך שיהיו לו עקרונות. לא כל דבר אנחנו עושים מהראש שלנו. התורה נותנת לנו דרך, התורה נותנת לנו איך להתנהג. נותנת לנו כללים ברורים. אומר פה אור החיים הקדוש, הנה לך כל הכללים שמשה רבנו אומר להם ישראל, וכל מילה תמון דבר עצום. איך האדם מתנהג? הראשון אומר, ואלה הדברים אשר דיבר משה לכל ישראל בעבר. מה זה עבר? אומר, לפעמים הסביבה משפיעה על הבן אדם. אדם חושב, אני חזק מספיק, אני יודע מה אני עושה, אף אחד לא ישפיע עליי. זה לא נכון. תדע לך, הסביבה יכולה להשפיע עליך המון. הסביבה יכולה להפוך אותך מאדם ירא שמיים לשאול תחתית, יכולה להוריד את הבן אדם. הסביבה משפיעה על האדם בלי שהוא מרגיש בכלל. אומר לנו החיים קדוש, לעולם אדם יהיה בעבר השני. אפילו כל העולם אומרים לו דבר והוא יודע שזה לא נכון, והוא יהיה לבד, תלך לפי הדרך הנכונה, לא לפי מה שכל העולם אומרים. היום הפך להיות הכל סקרים. מה זה אומר? מה זה אומר? כל האנשים שהם מנהיגים ורוצים להיות מנהיגים, הם לא באמת, יש להם איזשהו דרך מסוימת. הם מסתכלים מה העם רוצה, לפי זה הם מתאימים את הדרך שלהם. אתה רואה, האדם עובר מצד לצד, מהשקפה להשקפה. למה? הוא חושב שמה בהשקפה הזה, שמה ייתנו לו יותר קולות. ככה רבותיי, זה דרך שהפוכה מדרך התורה. דרך התורה, אברהם אבינו היה בעבר אחד של הירדן, בעבר אחד של הנהר, וכולם היו בעבר השני של הנהר. למה קראו לו אברהם העברי? כל הדור שלו כולו עבד עבודה זרה. יש לך דבר יותר קשה מלעמוד מול דור שלם? כולם עושים אותו דבר. אתה בא, אתה אומר, תראה, אני אשנה. מה אתה משנה? כולם עושים אותו דבר. כולם ביחד. אדם צריך שיהיה לו דרך מסוימת, לא לחשוב מה כולם עושים, אלא מה הוא צריך לעשות. היה איזה אדם אחד. אותו אדם התחתן עם איזה בת כפר. הגיע שם לכפר הזה, ואחרי שהייתה חתונה והייתה שמחה רבה, אמרו לו, תראה, בכפר הזה יש דרך מסוימת. פה כולם נותנים את הכסף שלהם, כל המתנות של החתונה, כל החסכונות שלהם, נותנים את זה לראש הכפר. ראש הכפר הוא בקיא בעסקים. הוא יודע לעשות עסקים טוב. ראש הכפר הזה, הוא לוקח את הכסף שלך ונותן לך כל חודש משכורת. אתה לא צריך לדאוג. הוא נותן לך משכורת כל חודש, ואתה חי עם המשכורת הזאת. טוב, מתאים. נתן לו את המשכורת הזאת, ובאמת כל חודש נותן לו משכורת חודשית. אחרי כמה זמן, אותו אדם, אותו כפרי, בא לראש הכפר, ואומר, תשמע, אני לא רוצה את ההסדר שלך. אני רוצה, תביא לי את כל הכסף שלי חזרה. למה? איפה יהיה לך משכורת חודשית? לא רוצה, אני רוצה להסתדר לבד. טוב, באמת ככה עשה. לקח את כל הכסף. כולם אומרים, אתה השתגעת? כל הכפר עושה ככה. כולם מרוויחים כל חודש משכורת חודשית. ממה תחיה? אני לא מעניין אותי מה אתם עושים. אני מעניין אותי מה אני רוצה. טוב, לקח את הכסף שלו, השקיע אותו איפה שהשקיע. לא עברו חודשיים, ראש הכפר הזה הודיע לכל הכפר, פשיטת רגל. כל הכסף ירד לטמיון. כולם הלכו אליו, אמרו לו, איך אתה ידעת את זה? איך עלה בדעתך לצאת מהדבר הזה? אני אגיד לכם. אומר, לא, לפני כמה חודשים היה 9 באב. וב9 באב יש כאלה שנוהגים ללכת לבית העלמין שם, לפקוד את הקברים. אומר, עליתי גם אני. ופתאום ראיתי את ראש הכפר הזה, שהוא עומד ליד איזשהו קבר אחד של אבא שלו, ומתפלל. אמרתי, מעניין, על מה הוא מתפלל? זה יש לו את כל הכסף שבעולם. מה הוא צריך? על מה הוא מתפלל? אני הולך לשמוע מה הוא מתפלל. אמרתי בשקט לידו, ואני שומע אותו אומר, ריבונו של העולם, תביא כבר את המשיח,
שיגיע כבר המשיח. אמרתי, אם הוא מחכה למשיח, כנראה יש לו איזה בעיות מסוימות. אדם סתם לא מבקש על המשיח. אני מיד אחרי תשעה באב הולך לקחת את הכסף שלי. כנראה שהוא לא כמו שחושבים כולם. באמת, לקחתי את הכסף, מה קרה? פשט הרגל. אנשים הולכים כולם איפה שכולם הולכים. מי אמר לך? יש הלכה, כן, מפורשת. לא כל כך מצויה אצלנו. אבל אם יש ברווז, שהוא נופל מהגג, ורוצים לדעת אם עכשיו הברווז הזה טרף, אולי נפגע לו משהו בזמן הנפילה. אולי משהו פנימי שלא רואים אותו. אולי הוא טרף, אסור לאכול אותו. אבל איך נדע? רוצים לדעת אם אפשר לשחוט אותו או לא. אם לא, נשאיר אותו ככה. יביא, לפחות יעשה ככה, יעשה את הילדים. אבל אם הוא טרף, למה לשחוט אותו? זרוק אותו לפח אחר כך. מה עושים? שמים אותו בנהר. אם רואים שהוא שוחה, אז בסדר, אז הוא כשר. אבל אם רואים שהוא לא מצליח לשחוט, זה טרף, כנראה נפגע לו בנפילה איזה משהו, הוא לא יכול לשחוט. אבל, אומרת הגמרא, לא סתם שמים אותו בנהר איפה שמים שקטים, שמים אותו נגד הזרם. איפה שיש זרם, הוא צריך לשחוט נגד הזרם. אם הוא מצליח לשחוט נגד הזרם, אז הוא באמת כשר. אבל אם הוא לא שוחה נגד הזרם, אז הוא כנראה טרף. לפעמים יש זרם, כולם הולכים באותו זרם. תחשוב טוב, אתה רוצה להיות כשר, שאתה רוצה להיות בצד השני. אדם צריך לדעת, נגד הזרם זה אדם דעתן, הוא יודע מה הוא עושה. בעבר הירדן, לא תמיד מה שכולם עושים זה נכון. אנשים היום מחפשים איפה כולם הולכים, גם אני שמה, כן? וזה בכל דבר. עכשיו כל אחד יגיד על עצמו, אני לא כזה. תבדוק את עצמך, תבדוק את הבגדים שאתה קונה, תבדוק איך אתה מסתפר, תבדוק איך אתה מדבר, תבדוק מה הדעות שלך. אתה תראה שאתה מושפע מאוד מהסביבה. לא סתם מושפע מאוד מהסביבה. הסביבה משפיעה עלינו. אבל אדם שיודע את הדרך הנכונה, הוא לא מושפע מהסביבה. הוא יודע, הקדוש ברוך הוא יתבע לנו דרך. אפילו כולם יעשו אחרת, מה הוא יעשה? כמו שבעולם יציע. עם ישראל עומדים מול ים סוף. מי נמצא שם? כל העם. המצרים לאחריהם. כולם שואלים את עצמם מה לעשות. מי היחידי שקופץ? נחשון בן עמידב. נחשון בן עמידב, היה לו כוח לעמוד מול כולם. היה לו כוח לדעת, הנה, כולם לא עושים משהו, מישהו צריך לעשות משהו. אבל כולם לא עושים שום דבר, כולם מחכים. אולי גם אני אחכה. למה לי להזדרז? למה לי לקפוץ לים? אני אבדוק, נראה מה קורה. אם לא יהיה אחד כזה שידע לעשות את הצעד הנכון, לא יהיה אף אחד. אדם צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו לא ללכת תמיד באותו דרך של כולם, אלא כל אחד צריך לתת לו את הדרך שלו, כמובן במסגרת התורה. לא יעשה דברים שהם לא במסגרת התורה, אבל גם במסגרת התורה אדם צריך לעשות בדרך ייחודית משלו. כתוב שלאדם הראשון היו 3 בנים, נכון? בן ראשון היה קין, בן שני היה הבל, בן שלישי היה שת. מאיפה כל העולם נמצא היום? משת, נכון? מה כתוב השת? וילד אדם בן כדמותו, בצלמו כדמותו. מה זה בצלמו? למה דווקא משת? קין היה רוצח, בסדר, ממנו לא ראוי שבע העולם. אבל למה לא מהבל? למה הקדוש ברוך הוא לא עשה כזה מציאות שהבל יהיה ממנו? יכל לגרום למציאות כזאת, שקין לא ירצח את הבל. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל. למה דווקא משת ולא מהבל? גם הבל היה בסדר, קין רוצח בסדר. אבל הבל היה בסדר. למה לא מהבל? אלא שימו לב, מי הקריב ראשון קורבן? קין. מי חיכה אותו? הבל. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה לא יצרת לעצמך דרך משלך, אתה חיכית מישהו אחר. אי אפשר לבנות עולם עליך. אנחנו רוצים עולם שכל אחד ידע דרך בעבודת השם מיוחדת. לא לחכות את השני. מודל לחיקוי טוב, מה? כן, אבל מודל לחיקוי, אבל לא בדיוק כמוהו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר כבוד יהיה בדברו. אני אסביר את הכוונה. לפעמים, אתה רואה אנשים שדורשים
דרשות בענייני תורה. בסדר, מצוין, כל אחד דורש, קורא בספרים, אומר את הדרשה. אבל תשימו לב, יש כאלה שאתה מסתכל עליו ואתה אומר, תראה, התנועות שלו והדיבור שלו זה כמו הרב ההוא, הרב הגדול ההוא. יש רב אחד, כל אחד יש לו את הסגנון שלו שהוא מדבר, נכון? פתאום אתה רואה בן אדם דורש בדיוק באותן תנועות, באותו טון דיבור. למה אתה מחכה אותו? נכון, אתה רוצה לדרוש יפה, תדרוש בדרך משלך. תסגל לעצמך סגנון דיבור שלך, אל תחכה את השני. אם כולנו היינו מחכים אחד את השני, לא היה עולם. לא היו מגלים דברים, לא היו ממציאים דברים. כל כוח ההמצאה בעולם נובע מדבר אחד, שהאדם רוצה לפרוץ לעצמו דרך מסוימת שאף אחד לא סלל אותה. תחשבו, איך נולדו המצאות? כן? איך נולדו המצאות? רוב ההמצאות נולדו במקרה, נכון? נכון. רוב האנטיביוטיקה זה היה במקרה. אבל תחשבו, במקרה של מי? זה יכול לקרות לי? זה יכול לקרות לך? זה יכול לקרות לו? לא, זה לא יכול לקרות. בדיוק. למי זה קרה? למי שניסה וחיפש למצוא דרך חדשה, פתאום קרה לו דבר, הוא מצא אותה. אבל איך? במקרה. אבל למי? למי שחיפש. בדיוק. לי ולך זה לא יקרה. אנחנו לא נמצא אנטיביוטיקה או תרופה אחרת כי אנחנו לא מחפשים אותה. אותו דבר, להבדיל בעבודת השם. איך תמצא דרך מיוחדת? תחפש. הקדוש ברוך הוא כבר ייתן לך את הדרך הנכונה. אבל אם אתה תחכה את השני, אתה לא פורץ לעצמך דרך אחרת. אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, מי יורש אותי? בן ביתי, דמשק, אליעזר. אומר לקדוש ברוך הוא, לא יירש אותך זה. למה לא? מי היה דמשק אליעזר? דולה ומשקה מתורת רבו. היה לוקח את התורה של אברהם אבינו, ודולה ממנה ומשקה, מעביר הלאה. אבל לא הייתה לו דרך משלו. אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא יכול לרשת אותך. עם ישראל לא יכול להיבנות על מי שהוא משכפל דבר של מישהו אחר. עם ישראל צריך להיבנות על מישהו שפורץ דרך בעבודת השם. כמובן, הדרך חייבת להיות דרך על פי יסודות. אם אדם יפרוץ דרך לא נכונה, לא על פי דרך השם, שידע, הדרך הזאת היא, אומר הר חיים הקדוש, כן? באחד הפרשות. אומר, ושמת בתנא. שם הוא מפרש את כל הפרשה על האדם שמגיע לעולם העליון. כל הפרשה, פרשת הביקורים, הוא מפרש אותה, כל הפרשה שלה, על האדם, על נשמה שמגיע לעולם העליון. מה כתוב? ושמת בתנא. ומה זה שמת בתנא? אומר, אחרי 120 שנה, האדם מביא לפני הקדוש ברוך הוא את הפירות שלו. כמו תנא שיש בהם פירות, מה הפירות שיש לך בעולם הזה? איזה תורה למדת, איזה תורה הפצת, איזה תורה התייגעת עליה? הוא אומר, תנא, כמה זה בגימטריה? 60. ת' זה 9, נ' 50, א' 1, 60. הוא אומר, אם אתה אמרת מילה אחת שלא על פי 60 מסכתות של המשנה, הוא כותב שם לשון חמורה מאוד. ישרף הוא והם. שמתם לב, הוא אומר? מילה אחת אמרת, לא על פי דרך עם ישראל, לא על פי דרך התורה שהתוו לנו חכמים, ישרף הוא והם. צריך אדם לדעת, שאתה אומר דבר מסוים, צריך שיהיה לו יסוד, בסיס בדברי רבותינו. אדם לא יכול להגיד דברים מהבטן שלו. אפילו אם זה נראה לו נחמד ונכון, אבל אם זה לא על דרך רבותינו, ישרף הוא והם. לכן, לפי זה, אני לא עוסק עכשיו בתורות גלגולים. פשט. זה שמשה רבנו ושד והבל הם היו אותה נשמה, זה עניין אחר. כשאדם בא לדבר על אדם מסוים... לא, אתה אמרת שהקדוש ברוך הוא אמר, ממך לא יכול לצאת כי אתה לא... כן, אבל לא עוסקים בתורת הגלגולים, זה עניין אחר. אנחנו מדברים על פי פשט. פשט כי האדם באותו דור לא יכול לצאת ממנו שאר העולם. זה שאחר כך הוא בא בגלגול, הוא בא בבחינה אחרת לגמרי. זו לא אותה בחינה שהוא היה לפני כן. לכן אי אפשר לבוא להשוות זה לזה. לכן אדם צריך לדעת. אדם צריך לדעת את הדרך הנכונה, אבל לא להיות מושפע מסביבה. יש הלכה מאוד חשובה
לא לימינו, אבל בסנהדרין. בסנהדרין כתוב שמה, כן? אחרי רבים להטות. מה זה אחרי רבים להטות? אדם נמצא דיין בסנהדרין. יושבים לפניו עכשיו 23 דיינים, סנהדרין קטנה. 71, סנהדרין גדולה. ממי מתחילים, אחרי ששמעו את כל העדים, שמעו את כל העדויות, מי מתחיל לדבר? הראשון. לכאורה מי היה צריך לדבר ראשון? הגדול, נכון? ראש המדברים בכל מקום, צריך לדבר הגדול ראשון. מי מתחיל? הקטן. למה? תחשבו, אם הדיין הגדול יגיד את הדעה שלו, יגיד זכאי. מה יגידו כולם? אמרו, כבוד הרב אמר זכאי. כולם יגידו זכאי. אז מה אומרים? בואו נתחיל מהקטן. כדי שלא תהיה השפעה של הגדול על הקטן. מה אתה רואה? אפילו בדין, שגדול, דיינים, כל אחד חכם גדול, הוא יושפע מהסתירה. לכן מה אומר? בעבר הירדן. אדם צריך לדעת, תמצא לך דרך נכונה. לפעמים אנשים חוזרים בתשובה, אבל מאבדים את כל הכיוון שלהם. למה? אין להם דרך נכונה בעבודת השם יתברך. הוא הולך, שומע פה, שומע שם, שומע כזה דבר. אבל אין לו סדר נכון בעבודת השם יתברך. לכן, אומר לך, אדם צריך למצוא לו את הדרך הנכונה, להיות בעבר הנהר. לא להיות כמו כולם, כי כולם הולכים לשם. אז מה אם כולם הולכים לשם? אתה תמצא לך את הדרך הנכונה. דבר שני כותב, הירדן. מה זה הירדן? אומר, טובה מרדות אחת בליבו של אדם מ1,000 מלכויות. מה זה מרדות? כל אדם יש לו מצפון פנימי. אתה יכול להגיד לו 1,000 פעמים משהו. כל אחד יודע את המשפט המפורסם, שכל אבא אמר אותו לפחות 100 פעם בחיים שלו, ואני אולי קצת ממעיט, אולי יותר. כמה פעמים אמרתי לך לא לעשות את זה, נכון? כמה כל אחד אמר את זה לילד שלו? 100 פעמים זה ביום אולי. כמה פעמים אמרתי לך לא לעשות את זה? זה עזר? לא עזר. נכון? תגיד לו עוד פעם אחת, לא יעזור. למה? כי האדם במהותו לא אוהב שאומרים לו מה לעשות. ברגע שאתה אמרת לו משהו, ואפילו אמרת לו את זה 1,000 פעם, נוצר אצלו מין התנגנות פנימית, לא לעשות מה שאתה אומר. אלא מה? בא החיים הקדוש ואומר, טובה מרדות אחת בליבו של אדם. תדע לך, פעם אחת שהילד הזה מבפנים יבין שהוא טעה, שווה 1,000 פעמים שאמרת לו כמה פעמים אמרתי לך לא לעשות את זה. 1,000 פעמים. למה? יש לו מבפנים מצפן. הוא אומר, אבא צודק. אבל כל עוד זה בא ממך, זה לא ישנה אצלו מאומה. שום דבר. יום אחד הוא יגיע למסקנה מבפנים. לכן אומר, תדע לך, ההכרה הפנימית של האדם היא החשובה ביותר. עכשיו, זה לא רק ילדים, זה גם אנחנו. גם אנחנו הרבה פעמים יודעים דבר מסוים, אבל עד שלא מגיעה הכרה פנימית, עד שאדם לא מגיע לנקודה מסוימת, הוא לא ישנה את הדרך שלו. אבל כשאדם יש לו נקודה פנימית, הכל משתנה. יש ספר, סדרה יותר נכון, של 25 כרכים. קוראים לה חזון יחזקאל. לא חזון עובדיה, חזון יחזקאל. כתב אותה הרב יחזקאל אברמסקי זצ"ל. יום אחד הוא ישב בשיעור ונתן להם מהלך בגמרא. קם איזה תלמיד אחד ואמר שאלה שהייתה מופרכת מהיסוד. לא רק שמופרכת, שטותית לגמרי. כולם צחקו מהשאלה, כולם צחקו מה שהוא אמר. הרב לא חייך אפילו. המשיך את השיעור כאילו לא קרה כלום. אחרי השיעור בא אליו אחד התלמידים, כבוד הרב, איך יכלת להחזיק מעמד? זה היה מצחיק כל כך. איך יכלת להחזיק מעמד? לא לצחוק. כולם לא החזיקו מעמד. אתה הצלחת. אומר לו, תראה, ברגע הראשון גם אני רציתי לצחוק. ממש, לא יכלתי להחזיק מעמד. אחר כך אומר, שנייה אחרי זה, תקשיבו מה הוא אומר. חשבתי לעצמי, כך הוא אומר, יחזקאל, אתה כתבת 25 ספרים. 10 שנים אתה ראש ישיבה.
6 שנים היית בסיביר על האמונה שלך. ואתה רוצה עכשיו שצחוק אחד על יהודי ימחק לך את הכל? וברגע שחשבתי את זה, לא צחקתי. אתה מבין מה זה מרדות קטנה? מרדות קטנה זה ההכרה הפנימית ברגע אחד. תעצור, מה אתה עושה? מה אתה עושה? לאן אתה רוצה להגיע? זה נקרא מרדות. אדם יכול להסתחף אחר הסביבה. אדם יכול להגיד לו 1000 פעמים אל תעשה את זה. אבל רגע אחד של מרדות, רגע אחד של נקודה מסוימת, משנה לו את הכל. רבי עקיבא כתוב שתפסו אותו בבית האסורים, נכון? אבל לפני שתפסו אותו, היה דו-שיח בגמרא בינו לבין אדם אחד שקראו לו פפוס בן יהודה. רבי עקיבא היה מכיר קריאות ברבים. בא אליו פפוס, אמר לו, תגיד לי, רבי עקיבא, אתה לא יודע שהמלכות גזרה, שמי שילמד תורה יהרגו אותו? איך אתה מסכן את עצמך? אמר לו רבי עקיבא, אני שואל לך משל למה הדבר דומה. יש שועל אחד שהיה הולך על הנהר, וראה את הדגים רצים מימין לשמאל. מה אתם רצים? מה אתם בורחים? יש פה איזה דג גדול כזה, ברקודה כזה, רוצה לתפוס אותנו. אמר להם, נשמע לכם לברוח ממנו, בואו תעלו ליבשה ונגור ביחד. אמרו לו, אתה חכם שבחיות? אתה טיפש אתה. הלוא אם במקום שאנחנו חיים במים אנחנו מפחדים, במקום שלא החיים שלנו לא נפחד. אמר לו אותו דבר, התורה זה מים, אם במקום חיותנו בתורה נפחד, אז במקום שלא חיותנו כל שכן. הוא קיבל את זה פפוס? הוא לא קיבל את זה. אחר כך, מה קרה? עבר זמן ופפוס הזה נתפס לבית הסוהר. גם רבי עקיבא נתפס לבית הסוהר. שתיהם בבית הסוהר. מה אמר לו פפוס לרבי עקיבא? אשריך רבי עקיבא שנתפסת על דברי תורה. אוי לו לפפוס שנתפס על דברים בטלים. מה זה אוי לו? למה לא אמרת את האוי לו לפני כן, שהוא דיבר איתך עם משל של השועל, היה משל חזק? למה לא דיברת? למה לא אמרת אוי לו? למה? רק אחרי שהוא נתפס, נהיה לו מרדות אחת. לפעמים אדם צריך לקבל איזשהו משהו בחיים שפתאום הוא מבין משהו אחר. אנשים שואלים, למה הקדוש ברוך הוא עשה לך את זה? למה? כי בורא העולם רוצה לתת לך את המרדות הזאת. בלי מה שהיה קורה, לא היית מתעורר. בורא העולם נותן לך איזשהו משהו כזה קטן, איזשהו קצת צער באיזשהו דבר, האדם תופס את עצמו. פתאום הוא מבין, בורא העולם רוצה ממני משהו. זה נקרא מרדות אחת בליבו של אדם. לדעת שיש לנו בסופו של דבר מנגנון פנימי. המנגנון הזה אומר לנו מה נכון ומה לא נכון. אל תלך איפה שכולם הולכים. שב עם עצמך לבד ותגיד מה אני רוצה מעצמי. לאן אני רוצה להגיע? מה הדרך שלי? אני רוצה להיות כמו כולם? אני רוצה ללכת איפה שכולם הולכים כי כולם אומרים שזה נכון? תבדוק, יכול להיות שבאמת נכון שמה. יכול להיות שבאמת זה בסדר. ויכול להיות שגם לא. שב, תעשה עם עצמך בדיקה. אדם לא צריך ללכת איפה שהוא כולם הולכים. שב, תבדוק. אדם לפעמים רוצה למצוא לעצמו שיעור מסוים. שיעור תורה. איך אדם מוצא שיעור תורה? הוא הולך לשיעור אחד, יושב, רואה הוא מתחבר, רואה אם הדברים מתאימים לו. עוד שיעור, עוד שיעור. עד שהוא מוצא שיעור שמדבר על הלב שלו. אבל יש כאלה, לאיזה שיעור הם ילכו? איפה שיש שם הכי הרבה אנשים. יכול להיות שזה באמת שיעור טוב. יכול להיות שבאמת הרב הזה מושך הרבה. אבל זה לא המדד לבחירת שיעור. מדד לבחירת שיעור זה מה אתה מתחבר. מה הנשמה שלך מתחברת. איפה אתה רואה, איפה אתה מתעלה, איפה אתה גדל. לא איפה החבר שלך גדל. אתה מרגיש שאתה מתקדם בעבודת השם? אתה מרגיש שמה שחשבת לפני כמה שבועות הוא לא מה שאתה חושב היום? אתה מרגיש יותר יראת שמיים? זה מה שמתאים לך. אתה מרגיש שאתה רק עם כולם, ביחד. אנשים אוהבים להתחבר לדבר גדול. אבל זה לא מקדם אותך. זה לא המקום שלך. לך למקום אחר. לכן זה מה שכתוב. טובה מרדות אחת בליבו של אדם, 1,000 מלכויות. ממשיך האור החיים הקדוש ואומר, בעבר הירדן, בערבה. מה זה בערבה? בערבה אומר, אדם צריך להיות, לפני בערבה, יש במדבר. מה זה מדבר? אומר, במדבר מידת הענבה. מדבר זה מקום שכולם דורכים עליו. לא תמצא שם בניינים, לא תמצא שם גורדי שחקים.
לא תמצא שם צמחייה, לא תמצא שם מישהו שיגיד לך, אל תבנה פה, פה אתה צריך היתר. תבנה מה שאתה רוצה, איפה שאתה רוצה, תדרוך איפה שאתה רוצה. אומר, במדבר זה ענווה. אדם צריך שיהיה בו מידת הענווה. עכשיו, בדור שלנו קצת קשה האמת. בדור שלנו כל דבר היום זה להחצין. כל דבר להראות. אנשים כמה שיותר מראים, מרגישים יותר טוב. למה? אדם שאין לו דלק פנימי, מחפש מישהו מבחוץ שיתדלק אותו. אדם שיש לו דלק פנימי, אדם שיודע בפנימיות שלו שהוא הולך בדרך הנכונה, הוא לא צריך אף אחד מבחוץ שיתדלק אותו. אנשים היום נבנים על מה השני יגיד. הוא מצלם את עצמו באיזשהו טיול שכולם יראו שטוב לו. היא מצלמת את עצמה באיזשהו מסעדה שכולם יראו שטוב לה. גברת, אם טוב לך, אדון, אם טוב לך, מה אתה צריך שכולם יראו? אתה צריך שהוא יאשר לך שטוב לך? אתה צריך שהוא ישמח שטוב לך, שייתן לך כל מיני נקודות שטוב לך? אתה לא צריך. למה? כי אתה בפנימיות שלך יודע שאתה הולך בדרך הנכונה. מי מחפש את החיצוניות? מי שאין לו בפנימיות את הטוב. לכן, מה זה גאווה? גאווה מעידה על בן אדם שרוצה חיזוק עצמי פנימי. מי שיש לו חיזוק עצמי, מי שיש לו ביטחון פנימי, הוא לא צריך להתגאות. הוא יודע בעצמו שהוא בסדר. מי שצריך באמת חיזוק, זה מי שיש לו גאווה. הוא מרגיש שחסר לו בפנימיות שלו. שהוא שיבח אותו, חיזק את הדברים. עכשיו, שלא תטעו. אני לא אומר שלא צריך לשבח. כל אדם צריך לשבח את השני. אתה אל תדאג למוסר שלו. אתה תדאג למוסר שלך. יש אנשים אומרים, אם אני אגיד לו כל הכבוד, תהיה לו גאווה. אל תדאג לגאווה שלו. זה לא עניין שלך. אתה תדאג לענווה שלך, לא לגאווה שלו. אז לכן, לכבד, תכבד. להגיד מילים טובות, תגיד מילים טובות. לעצמך, אתה תעשה את החשבון נפש. אבל השני, אדרבה, התורה מצווה עלינו לכבד אדם. התורה מצווה עלינו לומר לו מילים טובות. זה נכון. אבל אדם צריך לדעת בפנימיות שלו, שיהיה לו צניעות. לא לחפש להראות לכל העולם מה יש לך, מה אין לך. היה איזה נער בר מצווה. ההורים שלו חוזרים בתשובה. הגיע הבר מצווה שלו, הוא בא לאבא בוכה. למה אתה בוכה? הוא אומר, תראה אבא, אנחנו נבוא עכשיו למסיבת בר מצווה, וסבא שלי מצד אמא, וסבא מצד אבא, גם באים לבר מצווה. אבל הם לא שומרים תורה מצוות. הם ישבו שם עם כיפה כזאת לבנה של אירועים, של אילטון, כן? וישבו שם, וכולם יצחקו, יגידו לי, אבא, תראה את הסבא שלך איך הוא נראה. כן? נראה כמו איזה רפתן בקיבוץ. אני לא רוצה שיהיה לי כזאת בר מצווה. יצחקו עליך הבר מצווה הזאת. מה נעשה? לא רוצה. התחיל לבכות. טוב, אי אפשר לא להזמין את הסבא וסבא. יעלבו הסבים. נלך לרב שטיינמן. שאל אותו מה עושים. כל הרב שטיינמן. הרב אמר להם, צאו החוצה לדבר איתו. אחרי 10 דקות, הילד הזה יוצא, שמח, מרוצה. מה קרה? מה אמר לך הרב? אני אספר לכם בבית. הגיעו לבית, אמר הרב ישב איתי, אמר לי משפט אחד, תדע לך, כמה שפחות כבוד בעולם הזה, ככה יותר שכר בעולם הבא. כמה שפחות יכירו אותך בעולם הזה, העולם, ככה יהיה לך יותר שכר בעולם הבא. הילד הזה היה פיקח. בגיל 13 הוא הבין את הדברים האלה. אדם צריך לדעת. אתה חושב שכבוד זה דבר טוב? כבוד וגאווה, בסופו של דבר, אומר חפץ חיים. עשית מצווה וסיפרת אותה כמו כרטיסייה נקובה. זוכרים פעם את הכרטיסיות שהיית עולה לאוטובוס? היה נהג עם הכזה, מנקב לך אותה, ונותן לך שאתה עולה לאוטובוס, אתה אומר לו, נותן את הכרטיסייה ואומר לך, הכל מנוקב כבר, נגמר לך הנסיעות, לא שמתי לב. הוא אומר, אותו דבר זה מצווה שסיפרת עליה. זה כמו כרטיסייה נקובה, אתה לא יכול להיות על האוטובוס. עשית מצווה, כמה שפחות פרסמת, יותר טוב. אומר במדבר. מצד שני מה אומר? בערבה. אומר, אדם יגיד, טוב,
אז אני אהיה ענב, יזלזל בעצמי, ילבש בגדים ישנים, בגדים לא נקיים, יראה את עצמי כאילו אין לי שום רצון בעולם הזה, אין לי שום הנאה מהעולם הזה. זה לא נכון, אומר. בערבה, אומר, תדע לך, צריך שיהיה אדם ערב, נעים. רבותיי, דעו לכם, על הכל יביא השם במשפט. גם על זה הרג בפני חברו. עכשיו קיץ, כן? יש חום בחוץ. אדם צריך לדעת, תשמור על היגיינה, תשמור על נקיות, שים לב לעצמך, שים לב שלא תעשה דברים לא נעימים. תסתכל איך הסביבה מסתכלת עליך. אל תחשוב, אני חי לבד. לא. כל אחד ואחד צריך לשים לב נקיות הבגדים, ריח טוב שיוצא ממנו, לא ריח של זיעה. נכון, יש חום. אגיד לך, מה אתה רוצה? אני מזיע. מזיע? יש תכשירים היום. שים דאודורן, שים דברים שמפיגים את הזיעה. יש היום גם תכשירים בלי ריח שמונעים זיעה. תשים לב לעצמך, שהבגד שלך יהיה נקי. ישבת בסעודה, אכלת, כן? עף לך קצת רוטב על החולצה. תסתכל, לא נקי. אל תגיד לא נורא. לא, לך תחליף חולצה. אל תסתובב עם חולצה לא נקייה, אפילו קצת. למה? זה, הבגדים שלנו נקראים מכבדותיי. הבגד של האדם זה הכבוד שלו. האדם צריך להיות נעים לסביבה. תסתכלו עליו ויגידו, תראה איך הוא נראה. הוא לא מלוכלך מכתם של רוטב. תראה איך אין לו ריח טוב, לא נעים. דרך ארץ. צריך לדעת גם לחנך את הילדים. אכילה נכונה. אדם שאוכל, אל תאכל כאילו לא אכלת שבועיים. תחנך גם את הילדים. אתה לוקח חתיכת לחם. אל תיקח חצי לחם, תכניס חצי לחם לפה. חתיכות קטנות. אתה אוכל עם המזלג, חתיכות קטנות. תחנך את הילדים שלך. דרך ארץ, ערבות. אף אחד לא יגיד להם שום דבר. הם יצאו מחר מהבית. ילכו לכל מיני מקומות עם החברים שלהם. זה ילך לכולל, זה ילך לישיבה, או ילך לצבא. או ילך ללמוד, או יהיה באיזשהו פנימייה. ישבו ביחד עם החברים שלהם. ישבו באירוע עם החברים שלהם. אף אחד לא יגיד להם, מילה לא יגידו להם. אבל יסתכלו עליהם בעין עקומה. תראה איך הוא אוכל. תראה איך הוא לא נעים. תראה איך הוא מתלכלך. תראה איך הוא לא זהיר באכילה שלו. תחנך אותם עכשיו. אל תתן להם לצאת בלי שידעו את הדברים האלה. תסביר להם. אכילה נכונה, נעימה. לא להיות רעבתן. יש לזה הנחות דרך ארץ מפורשות. מפורש, בפירוש, שולחן ערוך. איך אדם צריך לאכול? לא ניכנס, זה לא שיעור בהלכה. אולי פעם נעשה שיעור בהלכה של דרך ארץ. עשינו כבר פעם אחד שיעור אחד. איך אוכלים? איך שותים? אל תהיה גרגרן. אל תשתה את הכוס היין בבת אחת, בשתי לגימות. נכון, זה רק ביין, לא בשאר המשקים. אבל אתה רואה שמתייחסים לזה חכמים. דרך ארץ קדמה לתורה. הגיעו תלמידים לסבא מקלם. הגיעו אליו, ישבו. אמרו לו, אמר הרב, אתה רואה, זה השפיץ של הישיבה. התלמיד הכי בכיר בישיבה. ישבו שמה, והרב התחיל לשאול אותם שאלות. גם זה, הביאו לשולחן כוסות תה. אז לא היה כמו היום סוכר, היה קוביות סוכר. ולקחו קוביות סוכר, והסוכר נפל על השולחן. אותו תלמיד שאמר עליו שהוא מצוין, לקח ככה עם האצבע שלו את הסוכר, ושם בפה. כשהם יצאו, הסבא אמר לראש ישיבה, זה לא יצא ממנו כלום. אמר לו, איך הסבא מדבר? זה הבחור הכי מובחר בישיבה. אמר לו, שמעת מה אני אמרתי? זה לא יצא ממנו כלום. היה שם עוד תלמיד שעמד לצאת ושמע את הסבא. אמר, אני אסתכל. אומר, עקבתי אחריו. אחרי 20 שנה אומר, לא יצא ממנו כלום. שום דבר לא יצא ממנו. אפילו תורה בקושי הוא שמר. הסבא ראה למרחוק. אתה עומד מול גדולי העולם, אתה לוקח סוכר ואתה מלקה ככה. דרך ארץ קדמה לתורה. נכון, צריך ללמוד תורה. שיהיה גם נקיות, נעימות. לא ידבר בצורה פרועה, לא ידבר בצורה, לא יצחק בקול גדול. לא ידבר בצורה לא נכונה. נעימות, מה כתוב לנו? בערבה, תהיה ערב.
ממשיך ואומר, מול סוף. מה זה מול סוף? אומר החיים הקדוש, תמיד אדם צריך לזכור את יום המיטה. שהסוף יהיה מולו. מול סוף. מולו תמיד היום האחרון. מה הפירוש? מה זה ייתן לו שידע? אדם רוצה להיות שמח, לא רוצה להיות מדוכא כל היום. אז מה, כל היום עכשיו על יום המיטה? זה לא הכוונה. תהיה שמח, אל תהיה בדיכאון. תעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה, באהבה. אבל מה זה מול סוף? תמיד תחשוב איך היית מתנהג אם זה היה היום האחרון שלך עלי האדמות. היית עושה את זה? היית מדבר ככה? לא, מה פתאום, לא היה מדבר ככה. למה? כי הוא היה חושב, זה כבר, אחרי זה כבר אין אפשרות לתקן. כל דבר שאתה עושה, תחשוב כאילו פעם אחרונה שאתה עושה את הדבר הזה. אתה תראה שהרבה מההחלטות שלך, הרבה מהדברים שלך השתנו. זה מה שמתכוון מול סוף. תמיד תסתכל על היום האחרון. תמיד שהיום האחרון יהיה מול העיניים שלך. הרבה אנשים לא שמים לב, אבל מי שחי על פי דרך השם יודע שכל דבר צריך לשקול אותו. עכשיו, אנחנו לא רובוטים. כל אחד יכול לטעות. כל אחד יכול לעשות לפעמים טעות. מה הגדולה של הבן אדם? תמיד לבדוק איזה טעויות עשית. ואם צריך, תתקן. כל אחד מאיתנו. מושלם? לא מושלם. לפעמים לא שמים לב. אבל מה הגדולה של הבן אדם? טעית? תיגש, תגיד. אולי דיברת לא יפה. אולי אמרת לו מילה לא נכונה. אל תתבייש. תרים טלפון. סליחה, אולי פגעתי בך. אולי אמרתי לך מילה לא נכונה. אולי טעיתי. היא לא. טעתה? לא טעה. היא לא, הכל בסדר. אדם צריך לדעת. הקדוש ברוך הוא על הכל הביא במשפט. אדם צריך שיהיה לו דרך נכונה. אדם צריך להתקדם כל הזמן. היה איזה אברך אחד. התחתן. 10 שנים לא היו לו ילדים. 10 שנים. מה קרה? הוא לא הבין מה קרה. הלך לאחד מהרבנים הגדולים. אמר לו, תשמע, 10 שנים, לך תבדוק אם פגעת במישהו. תבדוק, אולי פגעת במישהו. תתחיל לבדוק, בדק. הרים טלפון להוא, מחילה, להוא, סליחה, אולי פגעתי בך, אולי לא זה. כולם אמרו לו, מה, לא, פתאום, שכחנו מזה, הכל בסדר. חזר לרב, בדקתי, אין אף אחד שפגעתי בו. לא בישיבה גדולה, לא בישיבה קטנה, ולא בתלמוד תורה. הוא אומר, תבדוק, עוד יותר אחורה, אולי בשנים הראשונות של התלמוד תורה. שם כבר לא הגעתי. פתאום הוא נזכר. בכיתה ד' הוא נזכר, כיתה ד' בתלמוד תורה, הוא נזכר שיום אחד הוא הגיע לכיתה, וילדים, אתם יודעים, מביאים צעצועים לתלמוד תורה. היה איזה ילד אחד, הביא רובה צעצוע כזה, שעושה רעשים כאלה. והוא בתור ילד, מאוד מצא חן בעיניו הרובה הזה. מה עשה? תפס לו את הרובה, לקח לו אותו, ואמר לו, תגיד רם, אמר לו רם, אמר לו מוחרם. אמר לילד, תגיד רם, אמר לו רם, אמר לו מוחרם. החרים לו את הרובה. טוב, וזהו. מאותו יום, אולי זה. זה הגיוני, עברו 34 שנה. יכול להיות שהילד הזה, 34 שנה, עוד לא שכח מהרובה הזה, בטח הוא כבר מחל לי. אז לא יכול להיות שמזה. אמר לה, הרב, תשמע, אם אתה זוכר את זה, תקשר אליו. איפה נמצא אותו 34 שנה, כיתה ד'? הוא עשה מבצע. התחיל לחפש שם בכל הספרי טלפונים. כמובן, הוא כבר התחתן, שינה את הדלת. אבל בסופו של דבר, מצא אותו. מרים אליו טלפון, שלום, מה שלומך? כן. אני דוד. אתה זוכר שהיינו בכיתה ד' ביחד? אומר לו, אתה שלקחת לי את הרובה, אני לא מוחל לך. 34 שנה, ילד בכיתה ד' מחזיק את הרובה שהוא לקח לו בכיתה ד'. אבל הוא בגובה 34 שנה עבר.
בסדר, לא משנה, לא משנה, לא נכון. טעות רבותיי. טעות. דברים כאלה, תדעו לכם, בשמיים מקפידים גם מתחת לגיל 13. כל מה שמדובר לו מחויב במצוות, זה רק לגבי בן אדם למקום, בן אדם לחברו, לפעמים תובעים בן אדם גם על גילאים קטנים. לא יודע חשבונות שמיים. ועובדה שבסופו של דבר הוא ביקש במחילה, הוא לא רצה למחול לו. על הרובש לפני 34 שנה הוא לא רצה למחול לו. עד שביקש ממנו מחילה ובכה והתחנן לפניו, ומחה לו, ואחרי 9 חודשים אשתו ילדה. טוב, אנחנו ממשיכים. כל פנים ממשיך ואומר, בן פרן ובן תופל. מה זה בן פרן ובן תופל? הוא אומר, אדם לפעמים נראה כל היום מדוכא. כל היום כאילו כל העולם נפל עליו. כל הזמן יש לו בעיות עם עצמו, רב עם עצמו, רב עם כל העולם כולו. הוא אומר, הפרוש אבלו בליבו וצהלתו בפניו. ותדע לך, מה הדרך הנכונה בעבודת השם? את הצרות שלך, שמור לעצמך. אל תגרום שכולם יסבלו מהצער שלך. אבל אבלו בליבו. מה הכוונה? אומר, אדם תמיד צריך לדעת לעשות חשבון נפש. לא חשבון נפש של פחד, חשבון נפש של יראת הרוממות. מבחוץ תראה שמח, אבל בפנים תבדוק את עצמך כל הזמן. משל למה הדבר דומה? היה איזה ראש ישיבה אחד, הוא הגיע לחתונה, ושימח את החתן, שרו, רקדו, אבל באיזשהו שלב מסוים, ראש ישיבה הלך לנוח, כאילו לשבת. ואיזשהו ישב, פתח איזשהו משניות והתחיל ללמוד. בא אליו התלמיד, אמר לו, רבנו, לפני 10 דקות אתה שמחת וצהלת והכל. איך עשית את המהפך הזה ברגע אחד לשבת, לפתוח משנה ולהתחיל ללמוד? קשה לעבור משלב של שמחה ישר ללימוד. כי שמחה גורמת לאדם להיות ככה. אמר לו, תראה, תסתכל, ראית פעם נר? אמר לו, כן. ומה ראית בנר? דבר מוזר. אמר לו, מה? תראה, תסתכל טוב טוב על הנר. תראה, הלהבה היא קופצת מצד לצד. כל הזמן זזה, נכון? אבל הפתיליה, הפתיל ישר. הוא לא זז עם הלהבה. למה הפתיל לא קופץ יחד איתה? ולמה? כי כתוב, נר השם נשמת אדם. אומר האדם מבחוץ יכול להיות שמח, אבל בפנים חייב שיהיה קו ישר. אל תיתן את פיך להחטיא את בשריך. תדע לך, אם אתה לא, אין לך קו ישר, אם אין לך דעת תורה אמיתית, אם אין לך דבר שהוא מיושר בפנימיות שלך, תדע לך, גם הלהבה תתחיל להשפיע עליך. גם הלהבה תקפיץ אותך מצד לצד. כי אתה חושב לפי הדרך שלך, לא לפי דרך התורה. דרך התורה זה לא מה שאנחנו חושבים. אנשים מערבים את המחשבות שלהם עם דרך התורה. הקדוש ברוך הוא כולו אמת. אין שום מציאות בעולם כולו שיש שם דבר לא נכון. מי שיש לו איזושהי שאלה לקדוש ברוך הוא, שישאל על עצמו, לא על הקדוש ברוך הוא. למה? השם אמת ותורתו אמת. הקדוש ברוך הוא חותם שלו אמת. יכול להיות שמי שהוא אין סוף ברא את כל העולם כולו, יטעה במשהו אפילו הכי קטן? לא יכול להיות. אבל אם היה טועה בדבר קטן ביותר, כל העולם הזה לא היה קיים. אם העולם הזה, המדענים אומרים, היה אולי סנטימטר אחד קרוב לשמש, היינו נשרפים. אם היה סנטימטר אחד רחוק מהשמש, היינו קופים מקור. כל מדויק אצל ברוא העולם. יושב לו האדם וחושב, אני מבין, אני יודע. זה גאווה שאין כדוגמתה. אלא מה אומר? האבל צהלתו בפניו ואבלו בליבו. אדם צריך שיהיה לו יראת הרוממות. אבלו לא הכוונה שיהיה בצער, אלא יראת הרוממות. יבין בגודל פחיתותו בזה העולם. ואם אדם חושב שהוא יודע, אין לו דרך ישרה. הלהבה שלו קופצת יחד עם הפתיליה, יחד עם הפתיל. ככה צריך אדם לדעת. לכן כותב בן פרן ובן תופל. פרן זה הפאר בחוץ, ותופל זה
פנימיות. ולבן אומר. מה זה לבן? לבן אומר שיהיה ליבו לבן. שאנשים יגידו לך, אני אוהב אותך מאוד, אתה בשבילי החבר הכי טוב, אבל בלב שלו שחור. מקנא בו, רוצה שיקשר חלילה. בחוץ הוא מדבר יפה. הוא אומר, אדם תמיד צריך שליבו יהיה לבן, נקי. אל תגיד דבר בחוץ אם אתה לא מאמין בפנים. אל תחמיא לבן אדם, כן, אם אתה לא אוהב אותו. תהיה אמיתי. נכון, לא תמיד זה צריך להיות אמת. כי האמת שלנו היא לא תמיד האמת הנכונה. צריך להיות תמיד אמת, אבל לא האמת שלנו. מה פירוש? חז"ל אומרים, מחלוקת בית שמאי ובית הלל. איך משבחים את הכלה לפני החתן? בית שמאי אומרים, כלה כמו שהיא. אומרים לחתן, תשמע, התחתנת איתה, מה אני אגיד לך? יש לה אף ארוך, אוזניים כמו פיל, לא נראה טוב. שיניים שלה בולטות, כמו שהיא. ותראה אומרים, לא. כלה נאה וחסודה. יש לה כלה בן פורת יוסף. לא חלילה שהוא יסתכל עליה בעומק. אומרים, ראה אותה בראייה בעלמא. בן פורת יוסף. איזה כלה מיוחדת, בחרת לך, הכל הכבוד לך. ושם הבאתי רגע, מה, אתם משקרים? תראה איזה שיניים, תראה איזה אף יש לה, איזה אוזניים. מה פתאום כלה נאה וחסודה? מה עונים להם בית הלל? מי שקנה מקח, אדם קנה איזשהו מכונית, אתה מסתכל עליו, כמה עלה לך? 50,000 שקל. אתה קצת מבין במכונאות. שומע את המנוע, אומר עוד 10,000 קילומטר, המנוע הזה גמר. מה תגיד לו? עבדו עליך, תראה מה חמכו לך, עוד 10,000 קילומטר, הולך מנוע. לא. מי שקנה מקח, הוא לא יכול לחזור בו יותר. זהו, הבן אדם נעלם, הלך. ישבח או יגנה? גם ככה הוא קנה. מה תגיד לו עכשיו? עבדו עליך? לא, ישבח את המקח שלו. מה יהיה? אבל לפחות, אל תיתן לו להרגיש רעה. אומר אותו דבר. כלה נאה וחסודה. אדם צריך לדעת שהלב שלו יהיה לבן. תמיד יחפש איך שהוא ישמח, איך שיהיה לו טוב. לא יחפש תחבולות, להגיד מילים מסוימות וכוונתו הפך הדבר. לב לבן. כל הזמן לחשוב מה השני רוצה, מה טוב לשני, מה אני יכול לעזור לו. אם היינו יודעים מה זה לעשות טובה אחד ליהודי. טובה אחת, לעשות ליהודי, שווה לאדם לבוא 80 שנה בעולם הזה בשביל לעשות טובה אחת ליהודי. בשביל שאדם אחד ישמח מאיזה אימלה שלו. חז"ל אומרים לנו בתנא באבות, כן? גדול המלבין שיניו לחברו והמשקהו חלב. מה זה מלבין שיניו? גורם לבן אדם לצחוק, שיראו את השיניים שלו. כמובן, אם השיניים שלו לבנות, לא לבנות זה בעיה, כן? אבל זה הכוונה, מלבין שיניו לחברו, שיהיה שמח. לכן אומר, לבן וחצרות, אומר לעולם אדם יהיה בחצרות השם. אין לך דבר יותר גדול מהתורה. כל אחד לפי הזמן שלו, כל אחד לפי העבודה שלו. אבל ככל שיש לך אפשרות, בית השם. כי בבית השם, כשאדם נמצא, הוא מתחבר לחוכמה אינסופית. חוכמה עצומה. חוכמת התורה, עליה נברא כל העולם כולו. אף אורבה ואף אורבה, לכולה בה. כבר אמרנו כמה פעמים. כל דבר בהלכה שאתה מחפש, גם בטכנולוגיה של היום, גם בכל ההמצאות של היום, אתה מוצא אותו בגמרא, אתה מוצא אותו בתורה. אין דבר שיש בטכנולוגיה של היום שאין לו תשובה בגמרא. זה פלא פלאים. דברים שאתה אומר, רגע, איך יכול להיות שהם כתבו את זה? לא כתבו את זה בדיוק כאותה טכנולוגיה, אבל אתה מוצא דוגמה מסוימת שמתאימה לך בדיוק לטכנולוגיה הזאת. וישר אתה מקבל תשובה מהגמרא. הרב זה שהמציא את הצ'אט GPT, פרסמו היום שהוא פרסם צ'אט שהוא אמר, אין לנו אפשרות להמשיך בפיתוח של ה-AI בלי התלמוד. כן, בסדר, אנחנו לא צריכים אותו בשביל להגיד את זה. אבל זה מראה לך שכל הדברים האלה כבר נכתבו לנו בתורה. לכן כתוב וחצרות. ודי זהב אומר, לעולם לא ירבה יותר מדי כסף על עצמו. זהב, יותר מדי עושר. תראו לכם, ברגע שהאדם יש לו יותר מדי, מתחילים לקנא בו. קנאה זה דבר שהוא פוגע.
חז"ל אומרים, 99% בר מינן מעין הרע. 1% כדרך העולם. למה לך שיסתכלו עליך? אנשים יש להם כסף, הולך קונה איזה אוטו מפואר, צבעים שחור, צבעים כאלה בוהקים, מושכים את העין. למה אתה מושך את העין של האחרים? תדע לך, יסתכלו עליך. מי שמקנה בזה, לא כל אחד מקנה בערך. מי שמקנה, יסתכל עליך, העין שלו יכולה לפגוע בך. עדי זהב, אל תראה יותר מדי את הזהב שלך, את העושר. גם יש לך, תחי בפשטות. למה צריך אוטו מנקר עיניים? קנה אוטו, כל הרכבים היום טובים. אני לוקח אותך ממקום למקום, צבע לבן, סולידי, השתבח שמו. אתה רוצה קצת שינוי, תקנה אפור. חזק וברוך. כן? לא חייב לבן. גם אפור לא מנקר עיניים. מחפש כל מיני... גם יכול להיות, כן. אדום, כל מיני צבעים בוהקים, זוהרים. זה מה לך? מה לך? אדם צריך לדעת. אני זוכר לפני איזה 10 שנים בערך, כן? אחרי שכבר היה לנו רכבים של שנות ה-80 כבר, זהו, התעייפתי כבר מכל המוסכים והאלה. אמרתי לאשתי, הולכים לקנות עכשיו רכב. פעם ראשונה שקניתי רכב מהחברה. לפני אולי 7-8 שנים. הלכתי לשם, אמרו לי, הנה, יש לך פה 2 רכבים, אותו רכב, אבל 2 צבעים שונים. אחד היה צבע לבן, השני היה צבע כסף. אומר לכם, הכסף הזה, הסתכלתי עליו, היה, מה זה, יפה. אמרתי לאשתי, אנחנו לוקחים את הלבן. אמרתי לי, למה? תראה איזה יופי הכסף הזה, תראה איך הוא נראה, תראה איזה... אמרתי לה, בדיוק ככה, בשביל אני לוקח את הלבן. יותר מדי יפה. לא רוצה. תראי את הלבן, פשוט, לבן לא מסתכלים יותר מדי. אתה רואה, לפעמים אדם צריך לעשות גם איזה שיקול. נראה יפה, היה באמת יפה. אמרתי לה, לא, אני אקח את הלבן. שתדל, לא יותר מדי נקר עיניים, ודי זהב, יש לך כסף. אז אתה צודק. אתה צודק, נכון. זה באמת. אם זה מרצדס, גם לבן זה מנקר עיניים. צודק, מי אמר לך כמו מרצדס? זה משהו אחר. אז לכן, אדם צריך לדעת, ודי זהב, לא יותר מדי לנקר עיניים, לא יותר מדי להראות. כי אם אדם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותו פרנסה, ברוך השם, בפורת יוסף, נתן לך כסף, למה לא? תהנה, תרוויח, אבל לא יותר מדי להראות לאחרים, לא יותר מדי להגיד להם מה יש לך, מה אין לך. תשתדל להיות צנוע, ודי זהב, לא יותר מדי לנקר את העיניים. זה רבותיי, נותן לנו לחיים הקדוש. מי שילך לפי הדברים האלה, יראה ברכה בעמלו, יראה ברכה במשפחה, יראה ילדים טובים. כמה שפחות, אני אומר לכם, כמה שפחות לדבר על הילדים שלכם. אל תספרו מה הילד הזה עושה. אנשים באים לספר, אתה רואה, הילד הזה, הוא עכשיו קיבל בהצטיינות איזשהו תואר, או השני אומר לו, זה תלמיד חכם, סיים עכשיו לימודי רבנות. למה אתה מספר את זה? השני מסכן מתמודד עם הילד שלו לא כל כך מצליח, קשה לו בלימוד. רואה הילד הזה, תראה, הבן הזה סיים לימודי רבנות, ההוא סיים את כל הש"ס. הוא מספר לו את זה, כואב לו בלב. תדע לך, ברגע שכואב לו בלב, הקדוש ברוך הוא רואה את הצער שלו. מי גרם לו לצער? אתה גרמת לו לצער הזה, אתה סיפרת לו. אל תספרו על הילדים שלכם. אל תספרו מה קורה אצלכם בבית. לא לאן נסעתם, לא לאן הלכתם, לא איזה רכב יש לך. כמה שפחות אדם מראה את העושר שלו, כמה שפחות אדם מראה את ההצלחות שלו, ככה יותר בריא. כתוב, מלאו אשמך, אשמנו בר. מה זה מלאו אשמך בר? מה זה מלאו אשמך בר? אין ברכה שורה אלא בדבר הסמוי מן עין. אשמך מלשון סמוי. הסמוי מן עין. ככל שזה יותר סמוי, ככל שפחות יודעים עליך, ככה יותר טוב. מה שצריך, צריך, אין מה לעשות. יש דברים שצריך אותם. האדם צריך שיהיה לו את המציאות שהוא נמצא בה, כן? אם הוא עורך דין, או שהוא, מה, קבלן בניין, אז הוא קבלן בניין, מה תעשה? אז יודעים שהוא קבלן בניין. אבל גם אותו אחד, שיצניע ללכת כמה שיותר. וזה רבותיי דרך שבה אדם ילך, יצליח בה, עדי זקנה ושרירה טובה, שיהיה רצון שנזכה, אמן ואמן.